מקום שאנחנו גאים להביא בו מדליות, מתמטיקה ומחשבים. ויש לנו רשימה לא קצרה של הישגים. במקרה אחד אנחנו גאים במיוחד. תומר אדר, בעל מדליית כסף במדעי המחשב ונער מיוחד במינו. כתבתה של דלית קימור. תומר אדר, ישראל. הכירו את תומר אדר, בן 19, הזוכה הבכיר ביותר שלנו באולימפיאדת מדעי המחשב שהתקיימה בשבוע שעבר ברוסיה. מדליית כסף. היה קשה? כן, היה יותר קשה משנים קודמות. כאילו ציפיתי שיהיה פחות קשה, אבל היו שאלות יותר קשות מהרגיל. גם זה הסתדרתי, כן? לכולם זה יותר קשה מהרגיל. אבל נהנית? כן, מאוד. זה עבר לי כמו חצי שעה כל יום, ויום זה כאילו 5 שעות תחרות. זה מאוד מאוד כיף, כי כל הזמן חושבים, המוח עובד כל הזמן, משיגים עוד נקודות, הצלחת לפתח עוד קצת פתרון. זה סיפוק, שהצלחת לחשוב יותר עמוק, הצלחת להתקדם. תומר התקבל לנבחרת לאחר 2 שבהן לא נבחר. הוא לא ויתר, התאמן ללא הפסקה ואז נבחר. כאן מתחולל הקרב. לכל תלמיד ניתנות 5 שעות כדי לפתור 3 בעיות אלגוריתמיות. כאן יושבים מיטב המוחות שיבצעו את האקזיטים הבאים. ההתרגשות והמתח בשיאם. זה מאוד מאוד קשה, כן. גם לדעתי, גם אנשים בכירים, גם דוקטורנטים ולדעתי גם פרופסורים שהיו מתמודדים עם שאלות שמציגים שם, לא היו מצליחים לפתור חלק מהשאלות האלה. לא רק שלא היו מצליחים לתכנת אותן, הם לא היו צריכים לפתור את השאלות. אך איש אינו יודע שההישג של תומר כפול ומכופל. לי היה ברור הפרעת קשב, כי בשתי המשפחות שלנו יש הפרעת קשב, וזה משהו שהכרתי. גם מכירים. כן, אבל כשהגענו, אז איפשהו ידענו, אבל היה עוד משהו ולא ידענו לשים את האצבע. ומחפשים מה לא בסדר ולא יודעים, כי לא ידעו מה לא בסדר. הרבה שנים אחורה, אנחנו הולכים לקניות בסופר, ופתאום הילד צורח, מה קרה? שמתם באותה שקית, והכל סגור, מנוילן, ארוז. זה היה מטהר אוויר ובמבה, משהו כזה. הצרחות ששם החרידו את החנות, אתם רוצים להרוג אותי. ואתה לא יכול לעשות כלום, מה, תתחיל להסביר לו, זה לא, זה אומר, שלב מילה ראשונה 2, הכל בשקיות, הכל זה לא ביחד. בכלל לא משנה מה אתה אומר. הנקודה היא, אתה תחת התקפה של ילד שעושה מספיק רעש ושכולם ישימו לב, אז לא חשוב מאמינים לו או לא, שמישהו חושב שאתה רוצה להרוג אותו או לא, אתה פשוט נבוך. ילד שונה, שמסכים ללבוש רק טרנינג גם בקיץ, שלא רוצה להחליף לסמארטפון כי זה שינוי, שאין לו בכלל חברים, שלא רוצה לצאת לשחק בחוץ, שמוכן לדבר רק על מה שמעניין אותו בלי לשים לב שהשני לא מקשיב. ורק כשהוא בן 10 נוחת את ההבחנה, אספרגר. ובאותו יום שהסבירו לנו מה זה, אמרתי, כמו בקזינו, פתאום הכל התחיל להסתדר לי במקום. Imagine you've crash landed on an alien planet. אדם עם אספרגר יחוש כאילו נחת כאן מכוכב אחר. It looks like Earth, but there are lots of differences. הוא מבין את שפת התושבים, אך לא את הקודים החברתיים שלהם. For one, a lot of people seem to talk really loudly. Hey! How you doing? Nice to meet you. I'm Francine. You wish the scientists back on Earth had given you a guidebook to this strange planet, but they forgot to pack one. Maybe there's one thing in particular that captures your interest, and you study just that. הוא הסתגר לתחומי עניין מצומצמים ובהם התמחה. אתה נמנע מחברה, זה לא שאתה סובל ממנה, אתה נמנע ממנה. כן. למה אתה נמנע ממנה? לא בא לי בטוב. תסביר. להסביר? לא יודע להסביר, לא בא לי בטוב. מה, עדיף לך להיות לבד? כן. ואף פעם לא הייתה לך חברה? לא. ואתה רוצה? לא. לא הייתה ולא רוצה. לא צריך. למה לא צריך? אתה יודע, לא רואה צורך, לא צריך. בחדר אוכל אני לא אוכל יותר מדי, אני אוכל רק שניצל תירס אם יש, חינה, פיצה, ביצה, זהו. ומה עם פירות, ירקות? לפעמים, רק גם מאוד מאוד מסוימים, אני יודע, תפוח, אני אוכל לימון, לימון זה סיפור מצחיק, מכל הדברים שאני לא אוכל, דווקא לימון כן. כאילו, אני אוכל לימון כמו שאני אוכל תפוז, סוחט לימון, לא מוסיף סוכר, לא מוסיף מים, רק הלימון עצמו.
אתה בכלל לא מרגיש את הסימפטומים שלו, אתה חושב שכולם ככה. לא חושב שכולם ככה, פשוט כאילו, זה שרוט ככה, זה שרוט ככה, זה שרוט ככה, זה שרוט ככה, אז אני שרוט ככה, כזה הבדל. אז ככה אתה רואה את זה. כן. גב זקוף, מבט קדימה. קדימה, תומר, בוא ננסה לבקש מנוי בצורה אחרת. כי אם אתה רואה שהבקשה שלך היא לא מובנת, אז אתה צריך לנסות לחשוב על דרך אחרת. מה לדעתך יכול להיות? צורה שונה לבקש. לא יודע. יותר קצב, יותר כוח, צקצוק יותר חזק, רגליים מדרבנות אחרת, בקצב אחר. היה לו רצון שהסוס ילך, אבל הוא לא ביקש מהסוס ללכת. הוא לא ביקש, זה היה לו ברור שהסוס צריך ללכת מעצם המחשבה שלו על זה שצריך ללכת. צקצוק, דרבון. מצוין, עוד פעם. ילד רגיל שואל, איך אני מבקש ממנו ללכת? איך אני מכוון אותו? וכאן, הרבה פעמים זה היה לו ברור מאליו שמה שהוא עשה זה מה שאמור לקרות. כאילו, זה לא משנה מה הסוס צריך ממנו, זה משנה מה אני עשיתי. ולאט לאט תומר התחיל לחשוב דרך הסוסים, גם על נקודות מבט של אחרים. כאן, בחוות הסוסים, למד תומר רכיבה טיפולית 3 שנים. לכך התווספו שיעורי שחייה מיוחדים וכיתת תקשורת, מה שלא בא לו באינטואיציה, כמו אצל כל ילד אחר, תומר ילמד דרך השכל. במקביל לעבודה על הקשיים שלא פיתחו את היכולות, מתמטיקה, רובוטיקה, מחשבים, אז יידרשו יותר זמן ויותר השקעה, חשבו הוריו, אך בסופו של דבר ידהר לבד. תומר אינו מגויס לצה"ל, הוא מתנדב, ואז הוא פוגש את אלוף משנה ניסים לוי, שמקבל ליחידה גם מתנדבים עם תסמונת אספרגר. הוא עובד על פיתוח טנק המרכבה. אנחנו לא מסתכלים על תומר ועל עוד חיילים שיש פה כעל חיילים עם תסמונת כזאת או אחרת. מבחינתנו הם חיילים לכל דבר. ולאחר הכשרה קצרה ביחידה, תומר השתלב בתפקידים מקצועיים ביחידה. וגילינו שיש לנו נכס, ואני יכול להגיד לך בגאווה רבה שהחיילים האלה עושים אותנו טובים יותר בזה שאנחנו מקבלים אותם ומאפשרים להם לעשות שירות מועיל ומשמעותי ולתרום לביטחון המדינה. בצבא יש חוקים, בצבא כתוב בדיוק מה מותר ומה אסור. הוא עושה מה שכתוב, הוא מקיים את זה ככתבו וכלשונו, לפעמים קצת משעשע, אבל מאוד נוח לו. יש ספר, אתה צריך לעשות משהו, ככה עושים את זה וככה לא עושים. מאוד נוח. במודל של העולם, של המתמטיקה, החוקים ברורים. מאוד ברור מה מותר ומה אסור, מה נכון ומה לא נכון. זה שחור לבן. בעולם מסביב זה לא בדיוק ככה. זה הרבה יותר דינמי. ואז אדם צריך לפעמים בצורה סובייקטיבית לסנן פרטים. במתמטיקה לא. זה סגור. יש חוקים. אז אם אתה צריך לעלות רמה, אתה יכול, כי עדיין אתה בתוך איזו קופסה שהיא מאוד מוגדרת. אבל מבחינה זאת זה עולם יותר שוויוני, פה זה לא משנה מאיפה באת, מי אתה, איזה צבע אתה, איזה הפרעה יש לך, העיקר שאתה עומד ויודע לשחק עם החוקים האלה. נכון, אם אתה מקבל את החוקים, אם אתה מבין אותם, ואם אתה בסופו של דבר לומד איפה הם מגבילים אותך, ומה אתה יכול לעשות איתם, אז זה אחיד לכולם. אתה יודע מה זה מזכיר? חולי, את הספרייה בבוסטון, שנכנסנו עם כל המנורות. מיכל הפסיקה את עבודתה בהייטק והתמסרה לטיפול בתומר. משפחת הדר פיתחה תחביב משותף. לאט לאט מתמלאים כל קירות הבית. רגעים של שקט וגיבוש. אני חושב שאחד הדברים היותר חשובים, שאני התחלתי לקבל אותו. אחרי 10, גיל 10, 12, פתאום אתה מבין, זה הילד שלי. זה מה שיש לו, לטוב ולרע, לנעים או לא נעים, זה מטריף, לפעמים יותר ממטריף, אבל אתה מוגבל בתגובות שלך, כי אתה לא יכול לפגוע בבן שלך, אפילו שלפעמים אתה כבר עולה לך לראש ואתה לא רוצה, לא רק לא יכול. אתה לא רוצה, אבל אתה כבר מתפוצץ, הבן אדם לא עומד בזה, ואז באיזשהו שלב, אתה אומר, זה הילד שלי. שילכו כולם, זה הילד שלך, זה מה שיש, זה מה שקיבלת. ואתה מחבק את זה, ואז יותר קל לך להתמודד, ויותר קל לך להתמודד איתו, אתה כבר אין כעס אחר כך. וכשאתה משנה התייחסות אני מקבל את זה, ואני אעשה את הכל כדי להקל על כולנו, על כל הקבוצת משפחה, להקל על כולם לקבל את זה, אז גם לילד יותר קל עם זה. פתאום הוא כן מקבל אותך כי אתה קיבלת אותו. ולדעתי זה הבסיס להצלחה שלו, כי היה לו על מה להישען. ברגע שהיה לו על מה להישען, הוא ממש פרץ קדימה.
תומר אדר, הגאווה הישראלית.